לצורך העניין, אפשר גם לעשות שיהיה פה, אין שום בעיה שגם יהיה אגם דני, כן, ואגם אמיר, ואגם בילה, יש פה באמת מספיק אגמים לכולם, כי אחרי האגם הזה יש עוד אגם קטן שמלא בטמפנס, בגושי קרח קרקפים, שיוצאים מהקרחון הזה שנקרא הקרחון של הר התורסישה. מה זה תורה? תורה, יש תורו, תורו זה שור, ותורה זה גם מגדל, כמו תורס דל פיינס. אז תורסישס, תורסישס זה המגדלים הקטנים, המגדלונים, קרחון המגדלונים. ההר הזה הוא לא הר כל כך גבוה, הוא בסך הכל בגובה של 2,200 מטר, כמו הכרמון הישראלי. אבל פה זה נחשב למאוד מאוד גבוה, ותראו את כל השנה יורד אליו שלג. הקרחון הזה הוא עצום, ויש, אתם יודעים, אצלנו, רואים את זה יפה מאוד בצמחייה, כן, בגליל, אבל גם במדבר. מהו המפנה המוצל יותר בחלק הצפוני של כדור הארץ? המפנה הצפוני, והמפנה הדרומי הוא מפנה חם. פה, בצד, אנחנו בצד הדרומי של כדור הארץ, זה בדיוק ההפך. ה-North Face, כן, ה-North Face הוא הצד החם, הוא פונה לשמש רוב הזמן. אז הקרחונים המסיביים ביותר נמצאים איפה? במפנה הדרומי. כן, כמו פה.